אחים יקרים, ישנם הרבה אנשים שמרגישים החיים שלהם בזבל. אין מזל, השם ישמר לנו, אין מזל. בואו תקחו לעצמכם טיפ יפה שמגביה את המזל, שנותן לאדם צנופה גדולה. שני פסוקים. הפסוק הראשון, הקם לעבדך אמרתך אשר ליראתך, שלוש פעמים אחרי ברכות השחר. והפסוק השני, והנה אנחנו מאלימים אלומים בתוך השדה, והנה קם אלומתי וגם ניצבה, והנה תסו בין אלומותיכם ותשתחוונה לאלומתי. האדם אומר את הדבר הזה, אתם יודעים למה הוא גורם? הוא מגביה את המזל שלו, מאשפות ירים אביון, פתאום בעזרת השם יתברך אדם יראה הרבה הרבה הצלחה. זה הכוח של שני פסוקים, הקם לעבדך אמרתך, והנה אנחנו מאלימים אלומים בתוך השדה.